בשבוע שעבר התחלנו תורה כ"ה בליקוטי מוהר"ן, ונזכיר את התחלת התורה, ובעזרת השם נתקדם עם התורה. רבנו מתחיל את התורה כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות אל השכל. וכשנמשך אחרי המדמה זה בחינת שרירות הלב, שהוא הולך אחר המדמה שבלב, וכשיוצא משרירות הלב הוא משבר ליבו האבן, ואינו הולך אחר תאוות מדומיות, והולך אחרי השכל, ואז מגיע לשלוש בחינות בחוכמה ובשכל. ככה רבנו אומר. על זה לא דיברנו שבוע שעבר. אומר, בהתחלה אדם שובר את המדמה, תודה רבה, אדם שובר את המדמה, ואז השכל אצלו עדיין בכוח. ואחר כך, אחרי שמשתמש בזה, אזי הוא הופך מהשכל בכוח לשכל בפועל. ושכל בפועל, רבנו אומר, זה בבחינת נופת סופים, כמו שכתוב, נופת יטופנה שפתותייך, בשיר השירים. ולאחר מכן, אחרי שהשיג את כל מה שהוא יכול בפועל, אז אומר רבנו, ואז הוא צריך להגיע למדרגה נוספת שנקראת השכל הנקנה. ועיקר קיומו של האדם לאחר המיטה, זה בחינת השכל הנקנה. אז נתבונן, נסכם מה שרבנו אומר עד כאן. בהתחלה רבנו אומר, יש התמודדות בין השכל לבין המדמה. ועל זה דיברנו קצת שבוע שעבר, ותכף נזכיר את זה, נחזור על זה. ולאחר שאדם זוכה לשבור את הבחינה של המדמה, הוא זוכה להגיע לבחינת השכל. ובבחינת השכל רבנו אומר שיש שלוש דרגות. בהתחלה שכל בכוח, לאחר מכן רבנו אומר שכל בפועל, ולאחר מכן שכל הנקנה. ורבנו מציין פה ואומר, עיקר מה שיש לאדם אחרי מותו, זה נקרא השכל הנקנה. ולמעשה, כשאדם קונה בבחינת השכל הנקנה, אז כבר אין הבדל בין העולם הזה ובין העולם הבא. אז יש צדיקים שהגיעו לשלמות גדולה מאוד בזה, אז הם פה ושם ביחד. זה כבר, הם יכולים לפעול בחייהם מה שצדיקים אחרים פועלים אחרי מיטתם. ואז הצדיקים האלה לא נקראים בכלל מתים, אין להם גוף, נכון שאין להם גוף, אבל הם כבר לא נקראים מתים, כי הם רק עברו ממציאות למציאות, ועד רבה, באמת, ככל שהצדיק זוכה יותר למדרגה הזאת, אנחנו בהמשך נתבונן בזה, מה זה אומר לנו, הלכה למעשה המדרגה הזאת, מה זה המציאות של השכל הנקנה, אז כתוב בזוהר הקדוש, שצדיק בבחינה הזאת, צדיק בבחינה הזאת, הוא כבר נקרא חי, כבר חי אחרי פטירתו, ועד רבה, הוא יותר חי מאשר הוא חי פה בעולם הזה. למה? מדוע? מסיבה פשוטה, הגוף לא מפריע לו. הגוף פה מפריע, זה עושה לנו בעיות גדלות, הגוף. אז השכל הנקנה זה בעצם, זה התיקון השלם של האדם. אבל זה בכלליות. עכשיו נראה קצת, נזכיר מה שדיברנו שבוע שעבר ונמשיך. רבנו מתחיל כי צריך האדם להוציא את עצמו מהמדם אל השכל. מה השאלה, מה הכוונה? כשרבנו אומר מדמה ואומר שכל, מה הכוונה? כתוב, כולם בחוכמה עשית. למעשה כל מה שקורה בבריאה, משורש כל הבריאה ועד הדבר הפשוט ביותר, וכשאנחנו מסתכלים על עצמנו, זה כולל בחיים שלנו, בכל דבר ודבר יש חוכמה וסיבה. אין דבר שאין לו חוכמה וסיבה. כל המעברים שעוברים עלינו, כל הניסיונות, כל הקשיים, בכל דבר יש דברים, שום דבר הוא לא סתם. זה הכל זה בהשגחה פרטית, זה מאוד מאוד מדוקדקת ומיוחדת, למה האדם עובר ניסיונות מסוימים וכן הלאה. כשאנחנו מתבוננים בזה ואנחנו מקשרים את עצמנו עם השכל שיש בכל דבר, עם החוכמה של הבריאה ומשתדלים, כמובן זה מלחמה, לכל אחד יש את המלחמה הזאת, אבל אנחנו משתדלים להילחם כדי לחיות על פי החוכמה, וחוכמה זה דבר אחד. רבי נתן כותב על התורה הזאת שלקרוא חוכמה, סליחה, זה לא רבי נתן, זה המהר"ל מפראג, הוא מביא את זה. הוא כותב המהר"ל מפראג, חוכמה אמיתית זה חוכמת התורה, חוכמה אלוקית. שאר החוכמות זה נקרא חוכמות גופניות. זה חוכמות לדעת איך לעשות דברים בעולם הזה, איך לשכלל את העולם הזה, לבנות מטוסים, מחשבים וכן הלאה. אבל זה לא יוצא מעבר לחומר, החוכמה הזאת. אז רבנו אומר שיש שתי מערכות בבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא שתי מערכות בבריאה, וזה חז"ל אומרים, זה לעומת זה עשה האלוקים. יש קומה שלמה שנקראת הקדושה, ויש קומה שלמה שנקראת האטומה, והן מתמודדות זו עם זו. ההתמודדות שלהם זה בעצם בתוכנו.
אנחנו בעצם המתמודדים בין שתי הבחינות האלה, כי זה כל זה מערכות רוחניות, נפשיות שקיימות בתוכנו. מצד אחד, רבנו קורא לזה פה השכל או החוכמה, ומצד שני זה המדמה. המדמה זה לא סתם דמיונות, מה שרבנו מתכוון פה. המדמה זה קומה שלמה, שמוח, זאת אומרת, יש מחשבות של מדמה, יש רגשות ורצונות של מדמה, ויש תאוות של מדמה. היסוד של המדמה זה בעצם שאדם רוצה את העולם הזה בפירוד מהקדוש ברוך הוא. כי יש, כי לכאורה יש פיתויים בעולם הזה. העולם הזה הוא מפתה, אחרת לא היה לנו בחירה. אם לא היה פיתויים בעולם הזה, אם הקדוש ברוך הוא היה נותן את הכוח ליצר הרע לפתות אותנו, אף אחד מאיתנו לא היה מתפתה. מה, אנחנו טיפשים שנלך אחרי היצר הרע? לכן הוא נתן לו כוח גדול. והכוח הזה מפתה אותנו. הוא מפתה אותנו במראות, בריחות, בשמיעה וכן הלאה. כמו שאנחנו מכירים את זה, את הנקודה הזאת. וכביכול, ביסוד של הדבר, זה, אם זה בתאוות העולם הזה, אם זה בהצלחות, כבוד, ממון של, בעולם הזה, ולמעשה מסתתר מאחורי זה, מאחורי טענת המדמה, מסתתרת טענה חזקה מאוד. ואנחנו כולם שומעים את הטענה הזאת. זה, הוא משמיע את זה בתוכנו, את המדמה. מה אומר? המדמה שזה כוח היצרה אומר, כל החיות, השמחה, התענוג, התכלית, נמצא אצלי. אתה רוצה לוותר על זה? אתה רוצה לוותר על, על גן עדן? הגן עדן נמצא אצלי. אם אתה לא הולך, אם אתה לא שומע בקולי ולא מקשיב לי, זה, יש לי תענוגים, תענוגות, תענוגים רוחניים, יש לי תענוגים גשמיים, הכל אני יכול לתת לך. והוא מדבר איתנו. היצר הרע מדבר איתנו. האמת שיש לנו, אחת הטענות שיהיה, שיבוא משיח צדקנו, שנטען שהוא דיבר איתנו יותר מדי. הוא לא עזב אותנו לרגע אחד. זה היה קצת מנוחה, שקצת ירפה מאיתנו. אז הרבנו אומר, בכל מדרגה, בכל מקום, זה בהמשך, הרבנו מחדד את זה, תמיד יש את הטענות שלו. צריך לדעת, יסוד ושורש הטענות שלו, זאת אומרת, מה עומד מאחורי כל זה? מכיוון שאדם בעולם הזה לעולם מחפש תענוג, חיות ושמחה, הוא טוען, אני בא לבית של תענוגים. עלי יש חיות, יש לי שמחה, יש לי אושר לתת לך. אתה רוצה לוותר על זה? אתה מוותר על זה כל כך בקלות? אפילו אם אדם מתעורר בבירת שמיים ורוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא לא מתייאש, הוא כל הזמן משמיע לו בדרך. אל תהיה פנאט, אל תהיה קיצוני בדברים האלה. תדע לך, זה, רבנו אמר את זה במשפט אחד. רבנו, יש איש כשר, רוצה לשמור את העיניים. אז הוא מוריד את העיניים ברחוב. אבל בדרך שהוא מוריד את העיניים, הוא חוטף איזה מבט. לחטוף מבט, זה המדמה, זה אחד הבחינות של העץ הרע, שאומר, אל תוותר עליי לגמרי, לא כדאי לך. זה, יש לי עולמות שעין לא ראתה זולתך אלוקים סלע, תענוגים. באמת, אנחנו יודעים, באמת לאמיתה, כשאנחנו מתבונים מאחורי זה, וכל אחד גם בחשבון נפש פנימי יכול לראות שכל מה שהעץ הרע רע, באותו רגע שהוא תוקף, הוא טוען את הטענות שלו, הוא עוצמתי. אבל אם נתבונן, בהתבוננות, כל אחד על מה שהוא עבר בחיים, ישים לב, כל פעם שהולכים אחרי עצתו, ואחרי פיתויו, רק חורבן וערס קורה מזה. זה צריך לזה, אומר הזוהר הקדוש. לכן הזוהר אומר, שהעצר הרע נקרא חורבה. אומר הזוהר, למה הוא נקרא חורבה? כי הוא רק מביא חורבן לאדם. ולמעשה כל הצער שאדם עובר בחיים, זה רק מאותם זמנים, אותם מצבים ששמע לו. באמת הרבה פעמים אנחנו אנוסים בזה, אבל זה קורה. אז אומר רבנו, שאנחנו צריכים לצאת, וכמובן שזה תהליך, זה ממדרגה למדרגה, אי אפשר בפעם אחת לצאת מהמדמה, כי הוא חזק מאוד, הוא עוצמתי מאוד מאוד המדמה, אי אפשר בפעם אחת לצאת, אבל מה עומד כנגדו? רבנו אומר, זה השכל. השכל זה החוכמה של התורה, זה האמונה, זה המצוות, מעשים טובים שאנחנו עושים, ואז כשאדם לומד, כשאדם מתפלל, כשאדם מתבודד, אדם מתקשר עם הצדיק, אדם משתדל לקיים מצוות, וכל אחד יש לו את המהלך הפרטי והמיוחד שלו שבו הוא מתקשר עם כל העולם הקדושה, וצריך לזכור, זו מלחמה גדולה, זה המציאות האמיתית, זה לא הולך בקלות. משה רבנו אומר במעשה הראשון בהם, סיפורי מעשיות, והיה מבקשה זמן רב, זמן מרובה מאוד, עד שמצאה, למה רבנו אומר את זה? שתדע לך, זה מלחמה. כי הכוח של הפיתוי של היצר הרע, הוא כל כך גדול, הוא כל כך עוצמתי בתוכנו, שבשעה שאנחנו רוצים להתנתק ממנו, ואנחנו יודעים, רק כשאדם אומר כבר, אתה שקרן, אין לך שום דבר, עם כל זה,
כמה קשה להתנתק, הוא קושר אותנו. אבל אם, למרות הכל, אנחנו צריכים לדעת, ודאי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח להתנתק, ודאי שנתן לנו, אחרת הקדוש ברוך הוא היה משולח אותנו למציאות שאנחנו לא יכולים להתמודד איתה. אז זה היסוד הראשון שרבנו אומר, יש למעשה בבריאה, במציאות שלנו, בעולם שלנו, בתוכנו, יש שני כוחות, שתי מערכות, זה לעומת זה, דמיונות העולם הזה, רצונות העולם הזה, משיכה אחרי העולם הזה, לעומת זה יש עולם הקדושה שבתוכנו, שזה השכל, החוכמה, התורה, התפילה, מצוות, מעשים טובים, וגם פה אנחנו, זה, בצד הזה ובצד הזה אנחנו מתחברים עם חיות, אבל כמובן שהחיות של הקדושה היא רק בונה את האדם, ואילו החיות של הצד השני היא רק הורסת את האדם, זה, אבל הבעיה היא שלוקח זמן עד שמזהים את זה, עד שאדם מזהה כמה בעצם היצר רק מחריב לו את החיים, זה לצערנו הרב זה לוקח, לא מיד עומדים על הנקודה הזאת, אבל צריך לדעת, כל פיתוי שהוא מפתה אותנו, אומר הזוהר הקדוש, זה רק בשביל להרוג אותנו, רק בשביל להחריב אותנו, אין לו שום מטרה אחרת, אבל מצד שני גם, נגיד, גם לא להיבהל, מכיוון שהנקודה היא שאדם משמיים רוצים לראות שאדם משתדל ללכת בדרך האמת, נלחם, מחפש את הדרכים, כבר מסייעים לנו, ברגע שאנחנו כבר משתדלים, כבר מסייעים לנו, לכן לא מצפים שאנחנו נהיה צדיקים ביום אחד, זה תהליך של הרבה שנים, אבל ההשתדלות והחיפוש, ההסתכלות שלנו, ההסתכלות הרוחנית שלנו, תמיד צריכה להיות בכיוון כזה, לראות איך אנחנו זוכים, איך אנחנו זוכים ללכת ולהתחבר עם הבחינה של השכל, ולהתרחק מהבחינה של המדמה. זה יסוד ראשון שרבנו אומר פה. אבל רבנו אומר, אחרי שאדם שובר את המדמה, אז הוא מתחיל להגיע למדרגות ועולמות רוחניים. ורבנו מציין שהמדרגות הרוחניות הן מצוינות בשלוש מדרגות. שכל שבכוח, שכל שבפועל והשכל הנקנה. וצריך להבין תרם נתבונן מה זה השלוש מדרגות האלה. זה למעשה, השלוש בחינות האלה הן מדרגות ועולמות רוחניים, מצויות רוחניות. ורבנו מציין, הוא קורא להם בשם השכל. הוא לא קורא להם עולם רוחני, הוא לא קורא להם מדרגה רוחנית. בתורה פה רבנו קורא לזה השכל בכוח, השכל בפועל והשכל הנקנה. מדוע לכאורה רבנו מציין עניין של מדרגות רוחניות על שם, על דווקא במושג, הוא לוקח את המושג שנקרא שכל, ובמושג הזה רבנו משתמש. אז רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, מכיוון שכל התחברות אמיתית של האדם עם הקדושה, ויש בזה אין ספור מדרגות בעולם הזה, בעולם הבא, לעתיד לבוא, בנצח נצחים, יש בזה אין סוף מדרגות, אחד המאפיינים הכי עמוקים, פנימיים של המדרגות זה, שכל מדרגה זה השגה וחוכמה ושכל חדש. לכן, נכון שיש בזה לא רק שכל, בכל עולם, בכל מדרגה רוחנית, יש למעשה קומה שלמה, ובעיקר זה מה שמצטייר בתוכנו, זה נקרא מוח ולב. זה מוח, זה ההשגה, זה השכל, והלב זה ההרגשה, זה התענוג, זה החוויה, זה מתגלה בתוכנו בלב. אבל אנחנו צריכים לדעת, מה שרבנו אומר פה, עיקר מה שרבנו מציין, ההבדל בין מדרגה למדרגה, זה השכל והחוכמה. מדוע? כי ככל שאדם זוכה לצאת מהמדמה ולטפס בסולם, מוצב ארצה וראשו בשמיים, כל פעם הוא יבין דבר חדש. זה אחד הדברים הכי הכי בולטים, שאדם עולה ממדרגה למדרגה, שאדם מקבל הבנות, חוכמות, שכל חדש. כי זה בעצם חלק ממבנה הקדושה הזה לקבל השגות חדשות, הבנות חדשות. וזה הולך עד כמה, עד כמה יש השגות והבנות בבריאה, אז זה כתוב בספרים הקדושים, עד אין סוף. מה שאנחנו לא יכולים בכלל להבין את זה, שיש אין סוף השגות ואין סוף עליות ואין סוף מדרגות. זה, פה בעולם הזה אנחנו לא יכולים להבין את המושג הזה, שלעולם לא יהיה הפסק בדבר הזה. כל הזמן אנחנו עוד ועוד נעלה, לא למיליארד שנה ולא לעשר מיליארד שנה. לאין סוף זמן שאי אפשר, אין לנו יכולת לחשוב על הדבר הזה. אבל מה שמאפיין מעלייה ממדרגה למדרגה, אז רבנו קורא לזה בחינת השכל. וזה שלוש מדרגות, השכל בכוח, השכל בפועל והשכל הנקנה. עכשיו נתחיל להתבונן קצת במה זה השלוש בחינות האלה שרבנו אומר, קורא לזה בכוח, בפועל והנקנה. יש למעשה, אם אנחנו מסתכלים עד כאן, בכל המהלך של מה שרבנו אומר, למעשה יש פה ארבע מדרגות או ארבע בחינות, ארבע מצבים. אחד זה המדמה,
ומהמדמה רבנו אומר, ואדם צריך לצאת מהמדמה, לעלות לשכל בכוח, מהשכל בכוח לעלות לשכל בפועל, מהשכל בפועל לשכל הנקנה. יש פה ארבע מדרגות, מדמה, בכוח, בפועל והנקנה. הארבע מדרגות האלה צריך לדעת יסוד ראשון, כלל ראשון. זה לא שכשנצא לגמרי מהמדמה נגיע לשכל בכוח. זה לא הולך ככה. אלא הכוונה, רבנו מסביר את זה בהמשך, אלא באדם עולה מעולם לעולם. מעולם לעולם הכוונה ממדרגה למדרגה, ממציאות למציאות. בתוך הנשמה עולה. הגוף לא, הנשמה עולה. כתוב, זה, כתוב רבנו הרי קדוש אומר, לעתיד לבוא גם הגופים יעלו. באלף השביעית יהיה לנו כנפיים, נוכל להתעופף באוויר, הכל יהיה יותר קל. הכל, הגוף בעצמו, מהות הגוף בעצמה תשתנה. זה יהיה גוף בחינה אחרת. הגוף בעצמו יהיה רוחני. אבל עכשיו הגוף לא משתנה. הגוף נשאר כפי שהוא. אלא, אז במה האדם עולה? הנשמה עולה. הנשמה של האדם עולה. כתוב את זה בזוהר הקדוש, ורבנו ארי מעריך בכמה וכמה מקומות על זה, שביום שבת כל העולמות עולים. אנחנו לא רואים את זה, אבל כל העולמות עולים ביום שבת. אולי לפעמים זוכרים קצת להרגיש את זה. את ההרגשה הפנימית שאנחנו מרגישים אחרת. שואלים המפרשים של רבנו ארי, שואלים שאלה, מה זאת אומרת העולמות עולים? אנחנו רואים שהחומר לא משתנה, הגוף לא משתנה. אז שם מסבירים את היסוד הזה, שהכוונה עולמות עולים, הנשמה עולה בשבת. באמת אנחנו לא כל כך מבינים בנשמות, לא כל כך רואים את זה בעיניים, אבל צריך לדעת, מכניסת שבת, הנשמה מתחילה לעלות. לכן זה מתגלה אצלנו פתאום שאדם מרגיש אחרת לגמרי. פתאום יש מצבים שאדם יכול לבוא לשבת עם כל מיני מעברים וכל מיני הרגשות. נכנס לשבת הוא פתאום מגיע להרגשה אחרת לגמרי. למה? כי הנשמה מטפסת. בשבת הנשמה מטפסת. אבל בד בבד צריך לדעת, זה אני אומר במאמר מוסגר, זה לא שייך ישירות לתורה, אבל הזכרנו את המושג הזה, שאנחנו רואים שהגוף לא משתנה. הגוף נשאר גוף, אבל הנשמה עולה, עם כל זה במידה מסוימת, בדקות, זה בדקות, אבל באמת במידה מסוימת גם הגוף משתנה, צריך לדעת. יש בחינה שגם הגוף משתנה. ויש שאלה מאוד מעניינת, זה שאלה בהלכה. אישה גויה, היה לה במחזור החודשי שלה, היה לה קביעות. היה לה מחזור קבוע, היא התגיירה. עברה תהליך גיור, טבלה, עכשיו, והיא נשואה, היא באה ושואלת את הרב שגייר אותה, היא אומרת, האם המחזור הקבוע שלי נשאר בקביעותו? זו שאלה ששואלים שאלה בהלכה. אומר החתם סופר, וככה זה נפסק להלכה, לא, אין לה קביעות. למה אין לה קביעות? קיבלה גוף חדש. זאת אומרת, פה זה החידוש של החתם סופר, זה לא רק שהיא קיבלה נשמה חדשה, היא קיבלה גם גוף חדש. הוא מועמד על הנקודה הזאת. אז שם מביאים על החתם סופר הזה, אומרים שפה רואים את אחד הבחינות של ירידת הדורות שיהודי משתמש ברפואה. ככה זה כתוב את זה שם. שיהודי משתמש ברפואה זה אחד הסימנים של ירידת הדורות. מדוע זה סימן של ירידת הדורות? שימו לב, הרבה מאוד מהפיתוחים הרפואיים זה בכלל בא מהגויים. זה לא, וגם אם זה יהודי, הוא גם כן עבד לפי שיטת הגויים. זה הכל מחקר גוי בעצם. עכשיו המביאים, על פי יסוד של השפה, החתם סופר, שיהודי הולך בדרך האמת, מה לגופותינו ולגופות הגויים? מה, איך אפשר ללמוד מגוף של גוי על גוף של יהודי? זה שתי דברים אחרים לגמרי, שתי מציאות אחרות לגמרי. רק חלק מהירידה שלנו, בעקבות הדמשיכה, שגם קיבלנו את הבחינה של הגוף שלהם, לכן אנחנו צריכים להשתמש ברפואה שלהם. אבל יהודי במהות שלו, גם, לא רק הנשמה שונה לגמרי, אלא גם הגוף שלנו שונה לגמרי. ככה זה מובא בספרים הקדושים. אבל זה חלק מהבירור של לפני הגאולה, שאנחנו צריכים גם לרדת לבחינת הגופים שלהם. זה מבחינה מסוימת. אז נחזור לעניין של התורה. אז יש מדמה ושכל בכוח ופועל ונקנה. אז אומר רבנו אומר את זה בעצמו בהמשך. הכוונה היא בכל מדרגה, בכל עולם, בכל מצב, אדם עולה מהמדמה לשכל בכוח, לשכל בפועל, לשכל הנקנה. אחרי שהוא הגיע לשכל הנקנה מיצה, הוא עבד את כל הבחינה של העולם הזה, הוא עולה לעולם חדש. כשהוא עולה לעולם חדש, אז מה הוא פוגש? את המדמה של העולם החדש. ואז הוא צריך לעבור את כל התהליך הזה בעולם חדש. ואחרי שהוא גם את זה סיים,
אז שוב פעם הוא מגיע לעולם חדש, שוב פעם הוא מגיע למדמה, ושוב פעם הוא מגיע לכל הדרך הזאת, לכל ההשתלשלות הזאת. ולכן אומר רבנו, זה לשון של רבנו פה בתורה, בהמשך התורה, אומר רבנו, ובזה טועים החסידים, שהם חושבים שהם נפלו ממדרגתם, כי חזר להם הדמיונות והיצר הרע ופתאום הבלבולים, הם הרגישו שלושה חודשים, הוא קם בעלות השחר, טובל במקווה, התבודדות, מתפלל בנץ, מלאך השם צבקות, הוא מרגיש, עוד שלושה חודשים כאלה, אני אעשה התקשרות עם רבי שמעון, רבנו ארי, הבעל שם טוב ורבנו, ונביא את הגאולה לעולם, זה רק עניין של זה, שבועיים שלושה, ואני כבר במדרגה הזאת, הוא מרגיש, האדם מרגיש, אני כבר מוכן לכל זה, ופתאום אדם קם בבוקר, בקושי יודע מה זה תפילין, שכח בכלל איך קוראים לו, הכל התחדש. אז אומר רבנו, רבנו אומר, ונדמה לו שהוא נפל ממדרגתו. רבנו אומר, לא, אתה לא נפלת ממדרגתך. אתה הגעת לעולם חדש, שבו כל המדמה, זה כל היצרה של העולם החדש, מתגבר עליך. כי יש ספר שנקרא תורת חכם, ספר מאוד עמוק, מתלמיד הרשש. אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, באמת, באמת, יש לו יסוד, יסוד מאוד עמוק. עכשיו קצת כותבים על היסוד הזה, מישהו בירושלים כותב על היסוד הזה. הוא אומר, לעולם יהודי לא יורד. אין מציאות שיהודי יורד. גם מה שנראה בעיניים שלנו ירידה, הוא אומר, זה כבר ההכנה לעלייה החדשה. רק בעיניים שלנו זה נראה כמו ירידה. אפילו כל מה שקורה לנשמות ישראל עכשיו, כל היצר הרע שמשתולל והכל, צריך לדעת, זה לרגע אחד, זה שנייה אחת. זה רק הכנה עכשיו לעלייה עצומה. היה הבן של בעל התניה, קראו לו, ככה הכינוי שלו היה אדמו"ר האמצעי. והוא כתב תורות מאוד מאוד עמוקות, הבן של בעל התניה. ושבשלב מסוים בעל התניה אמר, הוא כבר הרבה יותר עמוק ממני בחסידות. הוא כבר היה שולח את החסידים, לכו תשמעו תורה מהבן שלי, תעזבו אותי, אני כבר לא בזה. כמובן שזה הענבה של בעל התניה, אבל באמת האדמו"ר האמצעי היה מאוד עמוק. אז הוא כותב דבר מאוד מעניין, פירוש על שיר השירים, הוא כתב הרבה מאוד. אז הוא אומר, יש שתי פסוקים בשיר השירים, סוף דמד לך דודי לצבי או לאופר הילים על הרי ותר. איך זה הולך? סוף דמד דודי או דמד... לא, ברך דודי. ודמי לך לצבי עולף הרעלים על הרי וסמים. זה בעצם הפסוק האחרון בשיר השירים. לפני זה יש, סוב דמי לך דודי לצבי עולף הרעלים על הרי וטר. אז שמה הוא שואל, הרי שיר השירים זה שלמה המלך, זה בסדר, נזכרנו בזה, שעקור. נזכרנו בזה. אז פעם אחד, שלמה המלך שכתב את שיר השירים, הוא אומר, דומה דודי לצבי עולף הרעלים על הרי וטר, ופעם אחד הוא אומר, ברך לך דודי, לצבי לעופר הילים על הרי וסמים. אז הוא שואל, הרי שלמה המלך החכם מכל אדם, כל השיר השירים זה אין סוף סודות ורמזים וכוונות יש בזה. אז הוא אומר, מה זה העניין של צבי או עופר הילים? אז הוא אומר, אומר האדמו"ר האמצעי, שהצבי זה אחת החיות הכי מהירות בתנועה שלה שהקדוש ברוך הוא ברא. לכן זה מעניין מאוד, הוא אומר, לכן האדם לא רוכב על צבי, רוכב על סוס. הוא אומר, אף אדם לא היה יכול לרכוב על צבי. צבי היה מתחיל לרוץ, יעיף כל רוכב ממנו. אז הצבי, תכונה הראשונה שלו, שהוא מאוד מאוד מהיר בריצה שלו. דבר שני, הצבי יש לו עוד תכונה אחת בתנועה, בריצה שלו, הוא יכול לרדת במדרונות מאוד תלולים ולטפס על הרים מאוד תלולים במהירות עצומה. זאת אומרת, הוא לא צריך דווקא מישור או שטח נוח. הוא יכול לרדת באיזה מדרון מאוד תלול עם סלעים, והוא יודע איך לקפץ על כל הסלעים ולרדת במהירות. ולעומת זה, יש ערים גבוהים, הוא יכול לטפס במהירות. אומר, האדמו"ר האמצעי, אומר, חידוש נפלא מאוד, הוא אומר, שלמה המלך דיבר בכללות הדורות ובפרט על הדור האחרון. הוא אומר, זה ברך לך דודי, ברך לך, ודמה לך לצבי עופר העלים על הרי ותר, זה אומר, הרי ותר זה הרי הסתרה אחה, זה מקומות הסתרה אחה. הוא אומר, כל נשמות ישראל ירדו לכל המקומות של הסתרה אחה. אבל איך הם ירדו? במהירות עצומה. זה בשנייה אחת, פתאום אדם, יום אחד, אדם, יום ראשון בבוקר הוא רבי שמעון בר יוחאי, יום שני בבוקר רוצה לנסוע לתאילנד. ולפעמים גם נוסעים, לא ביום שלישי, ביום שני כבר, כי חבל על הזמן, לא מבטלים. זה במהירות עצומה, אדם יורד. אומר האדמו"ר האמצעי, אבל במה מסיים שלמה המלך את שיר השירים?
ברך דודי אומר לך לצבי עולה פרעלים על הרבי סמים. הרבי סמים, הוא אמר, זה נקרא רשת דלא התיידע, שורש עולם האצילות. הוא אומר, נשמות ישראל, כמו שהם יורדים במהירות עצומה, ככה גם הם עולים במהירות עצומה. והגאולה, ככה הוא אומר, הגאולה חייבת, הוא אומר, אי אפשר להגיע לרבי סמים בלי הרבי יותר. אי אפשר להגיע למקום של הגאולה, שזה נקרא רשת דלא התיידע, זה נקרא שורש עולם האצילות, בלי לרדת קודם כל למטה. אבל, הוא אומר, אבל שלמה המלך ניבא עלינו, ואמר, ומגלה לנו, תדעו לכם, כמו שהירידה שלכם תהיה מאוד מהירה, אבל אל תדאגו, גם תעלו במהירות עצומה. ראיתי את הפירוש הזה של האדמו"ר האמצעי, אמרתי כמה זה מתאים לדור שלנו, שזה מצד אחד ירידה עצומה, אבל אם נתבונה, נשים לב, בן אדם בשיא הירידה, בשיא החושך, בשיא הקליפות, רק מקבל ניצוץ, אתה עוד לא מספיק לראות, איבדת על מקומו ואיננו. עוד לא הספקת להסתכל עליו, הוא כבר, אתה צריך לחזק אותו, למה הוא כבר לא עובד את הקדוש ברוך הוא כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה בלוקח, זה לפעמים, אם מסתכלים על מימד הזמן, זה כל כך מהר קורה, אז אמרתי על דרך האפשר. ואולי זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה עכשיו עם כל המדיה שמתפתחת במהירות, אי אפשר להבין את זה. זה מי שיודע קצת, פעם לפני כמה שבועות דיברנו על זה, שיש קצב בהתקדמות המדע והטכנולוגיה בהיסטוריה. יש איזה קצב, יש כזה חקירות על זה, ויש על זה, הרבה כתבו על זה. צריך לדעת, ב-20 שנה האחרונות, שהתגלה הטכנולוגיה של האינטרנט ושל כל מה שיוצא מזה, ה-20 שנה האחרונות התקדמו מבחינה מדעית, אם אנחנו משווים את זה להיסטוריה האנושית, בערך בין 600 ל-800 שנה. זאת אומרת, אנחנו בתוך 20 שנה, אנחנו נמצאים בעצם בתהליך שההיסטוריה הייתה עוברת אותו 600-700 שנה. כזה מהירות עצומה. אנחנו לא שמים לב. לפני 20 שנה לא היה אינטרנט בעולם. מישהו יכול לחשוב על זה? היה, מי שזוכר, היה איזה אייפונים הראשונים, לפני 25 שנה, קראו להם מנגו, זה היה ממש מסירות נפש להשתמש במנגו. למה? כי על כל מספר, קודם כל זה היה מכשיר קשר קטן. זה כולם סמכו, כי הם אמרו, זה לא כבד כמו המכשיר קשר הצבאי, זה קצת פחות. אבל אני זוכר, 15 מספרים אני צריך היה לתקתק, ואולי בכלל תגיע ליעד המבוקש. נחשוב שזה לפני 25 שנה כל זה היה. אם מישהו היה מדבר על אינטרנט, אייפון, לפני 25 שנה, היו שולחים אותו סדנה לכתיבה של המדע הבדיוני. זה הכל היה דמיוני לגמרי. זה לחשוב שכל המערכות של החיים שלנו לא יודעות מה זה בכלל אייפון ואינטרנט. שימו לב, תוך 20 שנה זה קצב השתנות כל כך מהיר שאי אפשר בכלל לשער איזה קצב של השתנות מהיר. אז אחרי שראיתי את המאמר של האדמו"ר האמצעי שהוא אמר שלפני הגאולה זה צבי עופר האליט צריך לרדת במהירות ולעלות במהירות, אמרתי שאולי בגלל זה הקדוש ברוך הוא הוריד כזה טכנולוגיה לעולם, שהירידה תהיה עצומה, אבל כנגד הירידה עצומה ככה גם תהיה עלייה עצומה. זה ירדו למקום הזה וירוצו מהמקום הזה במהירות עצומה. אז לכן נחזור לענייננו, זה העניין של המדמה, זה הבחינה שמאוד מתגברת לפני הגאולה, מאוד מתגבר העניין של המדמה, אבל כל זה למה? אומר האדמו"ר האמצעי, כל זה למה? למה זה מתגבר? אומר פלא, אומר, לא תהיה יכולה להיות גאולה, להגיע להרי וסמים, אי אפשר להגיע בלי לרדת להרי ותר. בלי לרדת לעומק הירידות, לא נוכל להגיע לגובה העליות. אז זה הבחינה של המדמה. אז דבר ראשון, לדעת, אנחנו מדי פעם בפעם, נכון, זה לא נעים, אדם שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדם שיש לו יראת שמיים, זה לא נעים, לכולנו זה לא נעים, אבל מדי פעם בפעם היצר התוקף אותנו. מכניס בנו דמיונות של העולם הזה, זה תאוות, זה הצלחות, זה כבוד, גאווה, ממון, כל מיני שיגונות יורדים, עוברים עלינו הבחינות האלה. אבל אז יש את רבנו מלמד אותנו מה לעשות כדי להילחם על זה. זה התפילה, זה התורה, זה ההתקשרות עם הצדיק, זה שיחות חברים. להילחם על המקום הזה של המדמה, על המקומות של הדמיונות. ואז רבנו אומר שככל שמבטלים את הבחינה של המדמה, שוב פעם, של אותו עולם ואותה מדרגה, אדם מתחיל להשיג את השכל שבכוח שיש באותו עולם ואותה מדרגה. זה צריך להבין. כמו שאמרנו, רבנו אמר, דיבר
על העלייה שלוש בחינות, שכל בכוח, שכל בפועל ושכל הנקנה. מה זה השלוש בחינות האלה? השכל בכוח, כתוב בספרים הקדושים, שכל אדם, כל אדם הוא חלק אלוקא ממעל. לכל אדם יש נשמה אלוקית, שמחוברת עם הקדוש ברוך הוא. ולכן, מכיוון שכל אדם הוא חלק אלוקא ממעל, כל אדם הגיע לעולם עם הרבה חוכמה, קדושה ותורה שהוא יכול להשיג בעולם הזה. זה, יש את זה. המקום הזה, החוכמה הזאת היא מיועדת. ויש חוכמה פרטית ומיוחדת שמיועדת לרובן. ויש חוכמה ותורה פרטית ומיוחדת לשימון. ולא זה, לא ראי זה כראי זה. לא, כשם שפרצופיהם שונים, ככה דעותיהם שונות. כל אחד יש לו מהלך פרטי ומיוחד משורש הבריאה, מה שאין בחברו. זה לכל אחד יש את הבחינה המיוחדת ש... ואף אחד לא יכול להיכנס גם באמת, לא יכול להיכנס לגבול חברו. לכל אחד יש את הבחינה שלו. אבל מכיוון שלכל אדם יש את הבחינה הפרטית שלו, הבחינה הזאת כרגע, היא בכוח ולא בפועל. מה זאת אומרת בכוח? היא נעלמת מאיתנו. אנחנו לא מודעים לה, אנחנו לא יודעים באמת מה אנחנו יכולים ומה אנחנו צריכים להשיג בעולם הזה. ויש הפתעות בדברים האלה, צריך לדעת. כי יכול להיות שאדם יראה את עצמו מאוד מאוד, אדם מאוד פשוט, אדם מאוד ארצי, אומר מה אני בעל תשובה, מה, מי אני ומה אני, בסדר, ברוך השם, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל יש כזה בחינה שאדם לא יודע ולא יכול לשער בדעתו מה הוא יכול להשיג, ויכול להיות שאדם מאוד פשוט, ויכול להיות שבן אדם גם היה במקומות לא פשוטים בעבר שלו, ועם כל זה שורש נשמתו כל כך גבוה שאי אפשר לדעת בכלל מה הוא יכול להשיג בעולם הזה. וזה לא, אנחנו לא יכולים לדעת את זה. עד כדי כך, זה חריף הנקודה הזאת, שרבנו מעיד על עצמו. הוא אומר, אני בעצמי לא ידעתי מה אני יכול להשיג. ואילו הייתי יודע שהייתי צעיר, ככה רבנו אומר, ואילו אם הייתי יודע מה אני יכול להשיג שהייתי צעיר, הייתי עובד את הקדוש ברוך הוא הרבה יותר ממה שעבדתי. וקשה לתאר, לשאר את המסירות נפש של רבנו, מה שרבנו עשה, שבגיל 14, רבנו התענה משבת לשבת, במשך שנה אחת, כל השבועות שלא היה חיוב לאכול באמצע השבוע. למשל, בראש חודש אסור להתענות, אז רבנו לא התענה משבת לשבת. אבל כל שבוע שלא היה איזה יום בתוכו שצריך, שאסור להתענות, אז רבנו בגיל 14 התענה בשנה אחת את כל השבועות האלה. איזה מסירות נפש רבנו עשה. ורבנו מעיד, הוא אומר, אם הייתי יודע מה הקדוש ברוך הוא מכין לי, הייתי עובד אותו הרבה הרבה יותר ממה שעבדתי אותו. אז אפילו רבנו לא ידע מה הוא יכול להשיג. ודאי שכל שכן אנחנו לא יודעים מה באמת שורש הנשמה שלנו. ומה בכוח קיים, בכוח בנשמה שלנו שאנחנו יכולים להשיג. ועד רבה, זה כמו שהזכרנו בשם האדמור האמצעי, וזה כתוב הרבה בספרים, רבנו בעצמו מדבר על זה הרבה, אם אדם רואה את עצמו, הוא אומר, בסדר, אני נשמה יהודית, ברוך השם, אבל אני חלק אלוקא ממעל, אבל בסדר, אבל אני בעייתי, עובר עליי, ואני חי בדור כזה, וכן הלאה, צריך לדעת, ויש לי ירידות רוחניות מאוד גדולות, אז צריך לדעת שעד רבה, לפעמים אדם שעבר ירידות רוחניות מאוד מאוד גדולות, זה רק מעיד שיש לו שורש מאוד מאוד גבוה. כי אם לא היה עובר, אם לא היה לו שורש כזה גבוה, גם לא היה עובר את הירידות האלה. כי זה קשור זה בזה, אבא עתליה, זה מה שרבנו אומר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה, והאדמור האמצעי אומר, מהרי ותר להרי בסמים, ממקומות של הקליפות הכי גדולות, לעלות למקום הכי גבוה. אז כל זה, כל מה שאדם יכול להשיג בעולם הזה, זה נקרא בכוח. זה בכוח, זה קיים בתוכנו, זה קיים בנשמה של כל אדם בתוכנו, אבל אנחנו לא מודעים לה. ולכן זה נקרא, לכן רבנו קורא לזה, השכל שבכוח. כוונה בכוח, דבר שנעלם, נעלם, נעלם מאיתנו. ואז, כשאנחנו עוברים, עובדים, זוכים, לעבוד על בחינה של המדמה, שזה בחינה של היצרה שיש בתוכנו, רצונות העולם הזה, דמיונות העולם הזה וכן הלאה, לפי הבחינה שאנחנו עובדים, מה אנחנו בעצם פועלים? אנחנו מתחילים לגלות את החלק האלוקי, את הנשמה האלוקית שמסתתרת מאחורי זה. נסביר קצת את הדבר הזה. יש הרי בתוכנו, יש הרבה מדרגות רוחניות, הרבה קדושה, הרבה חוכמה, הרבה השגה. לכל יהודי יש את זה, יש הרבה מאוד. אבל על כל חלק
שאדם צריך להשיג, יש כנגד זה כוח של היצר הרע של דמיון שעוטף אותו, שמונע מאיתנו להכיר אותו ולחיות את המציאות הזאת, ואז זה נעלם מאיתנו. לכן כדי להגיע אליו, הדבר הראשון כדי להגיע אליו, זה קודם כל להילחם במדמה. ומכיוון שאי אפשר ללחם בכל המדמה, כי זה יותר מדי עוצמתי וחזק, לכן כל פעם אנחנו עובדים על חלק מסוים של המדמה. עכשיו, היה לאדם תקופה שהיה לו איזה ניסיונות, קשיים, התמודדויות, הוא עבד על זה, הוא צעק, והשתדל בכל הכוח שלו, שבר את הקליפה הזאת, מתחיל להתגלות לו עכשיו השכל שבכוח, האור שבכוח, שהסתתר מאחורי זה. אבל בשלב ראשון, רבנו מה זה בכוח. זה מתחיל להתגלות, זה בכוח. בדרך כלל, איך זה יתגלה בתוכנו, השלב הזה של בכוח, פתאום האדם מרגיש התחדשות ברצונות וכיסופים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש שזו בחינה חדשה, מהירה בתוכו, אבל עדיין הוא לא משיג אותה. הוא לא יודע בדיוק מה זה הבחינה הזאת, אבל מתחיל להתעורר בתוכו רצונות וכיסופים, שזה הבחינה של הבכוח. ואז אומר רבנו, ונפתח לאדם עכשיו ללמוד, להבין, להתבונן בדברים חדשים. וההתבוננות, הלימוד שאדם עושה, שההתבוננות והלימוד זה יכול להיות בפשטות שאדם לומד תורה. בפשטות שאדם לומד תורה. זה יכול להיות בשעה שאדם מתבודד, והוא אז הוא קצת מתבונן בדברים, כי בדרך כלל זה הולך, המעבר בין השכל שבכוח אל השכל שבפועל, שכל שבפועל זה מתגלה לנו השגה חדשה והבנה חדשה. בדרך כלל זה משמיים מתחיל לרדת, זה כמו טיפות מים, מתחילות לרדת עלינו טיפות מים, זה נקרא טיפות המוחין. טיפות המוחין, פתאום אדם מתחיל לשום מחשבות חדשות, הוא מתחיל להתבונן בדרך חדשה על על המציאות שלו, על החיים, זה יכול להיות גם בתוך הלימוד של התורה, אבל האדם קיבל עכשיו טיפות, זה נקרא טיפות המוחין חדשות, הוא מתחיל להשיג השגות חדשות, ואז יש בזה, בשלב זה, יש בזה גם התחלה, גילוי של התענוג, זה מתחיל להעיר לו גם, זה מתחיל להעיר בלב. לכן רבנו אומר שהגילוי של השכל שבפועל נקרא נופת צופים. נופת צופים, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, נופת זה לשון של מתיקות. צופים, יש כמה הסברים לזה, אחד הבחינות של הצופים זה היה מקום, הגמרא אומרת, היה מקום בישראל, בארץ, שנקרא ציפיה או צופים, והיה מגיע משם דבש, בזמן בית המקדש השני, היה מגיע משם אז דבש, שהיה כל כך איכותי, האדם היה לוקח כפית דבש, היה יכול לעלות לעולמות רוחניים עליונים. הגמרא מאוד משבחת את הדבש הזה, זה נופת צופים, זה נופת, מתיקות, דבש מתוק שהיה מגיע ממקום שנקרא צופים או ציפיה. אז רבנו אומר שהשכל בפועל נקרא נופת צופים, ורבנו מקשר את זה לפסוק בשיר השירים, נופת תיטופנה שפתותייך, תיטופנה שפתותייך. מה הכוונה? שאדם מתחיל לגלות את השכל החדש, את ההבנה החדשה, זה גורם, זה מתחיל לגרום לאדם תענוג רוחני מאוד מאוד גדול. כי אין תענוג כמו התענוג של גילוי של שכל חדש. אדם מקבל פתאום הבנה חדשה, התבוננות חדשה, וזה מאוד, קודם כל, כל גילוי של דעת חדשה, עצם בזמן הגילוי, וזה לוקח ימים או אפילו יותר, עצם הגילוי עצמו גורם שמחה מאוד גדולה לאדם. זה ממש נותן לאדם אושר מאוד גדול בלב בזמן הגילוי. ואם אדם נמצא עכשיו בתוך תהליך הגילוי, זה המעבר מהשכל שבכוח אל השכל שבפועל. כשאדם נמצא בתוך תהליך הגילוי, היצר הרע יכול לבוא להגיד לו כל מיני פיתויים, הוא לא, אומרים בלשון הזאת, הוא לא יראה אותו ממטר בזמנים האלה. למה? מרוב השמחה והתענוג שיש לאדם בגילוי הזה, בגילוי של השכל וההבנה החדשה, אז האדם מרגיש כזה תענוג, מה אתה בא ומציע לי? את השטויות ואת הדמיונות שלך? זה כמו שאדם עכשיו נמצא באיזה סעודה הכי הכי טובה ומשובחת בעולם, ויבואו יציעו לו איזה תפוח אדמה רקוב שבישלו אותו. מי יסתכל על זה בכלל, על הדבר הזה? אז זה השלב, מהשכל שבכוח אל השכל שבפועל, זה למעשה שלב ההתבוננות. שלב הלימוד, ההבנה, ההשגה החדשה, ולאט לאט האדם קונה או מעביר מהכוח אל הפועל, זה מתחיל להתגלות לו כל מה שיכול להתגלות במדרגה ובעולם הזה, במציאות הזאת. נזכור, הוא שבר
האדם שעבר בחינה של מדמה, התגלה מאחורי המדמה, הסתתר אור רוחני, אור אלוקי, שזה מתחיל להתגלות לנו. אז מה שאדם, כנגד מה שאדם שבר, ככה אדם עכשיו יכול לזכות לקבל, עכשיו בחינה של שכל בכוח ולקנות את זה. להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, וזה שלב של נעימות, זה שלב של נעימות מאוד גדולה. אחת העצות, זה שמעתי מהרב ברלנד שליטה, שאמר שאחת העצות לשבור את המדמה, זה יש, הרבה פעמים שואלים אם יש דרכי קיצור. אפשר קצת לקצר את הדרך, או בוא נגיד, בפעם אחת, ברגע אחד, להתקדם קצת יותר איזה, קצת להתקדם כמה קילומטרים טובים קדימה. אנחנו כל יום מתקדמים כמה סנטימטרים, ומשאר יש איזה דילוג. אז הרב אמר, לפני כמה שנים, אמר הרב אמר שכן, שיש דרך. אמר שיש דרך. אמר, אז הוא אמר, משל של בניין של 100 קומות, וצריך להגיע לקומה המאה. זה בחינות השכל בפועל של הקומה המאה. אז יש מדרגות, ואפשר לטפס 100 קומות, זה לא קל. אפשר, זה ייקח אולי כמה, אולי יום, יומיים, אבל אפשר לטפס 100 קומות, אפשר לנוח בדרך, לא חייבים איזה רצוף. אבל יש מעלית. אפשר להיכנס למעלית, המעלית זה בערך 45-50 שניות, אדם נמצא למעלה. אז הוא אמר, הרב אמר שיש בבחינת העלייה הזאת עם מעלית. מה זה המעלית? ישמע ביזיונו ידום וישתוק. כשאדם יקבל את כל הביזיונות שעוברים עליו באהבה, זה מעלית. זה הדרך, אחת הדרכים הכי חזקות לשבור את כל, לשבור הרבה מדמה. אבל הצדיקים שהיו, שהיה להם הרבה עבודה ובירור בנקודה של הביזיונות זה, למה? למה הצדיקים? ראו במשך ההיסטוריה צדיקים שביקשו ביזיונות. היו, זה, היה להם תאווה לביזיונות. אצל הרב אני רואה, הוא התגבר על כל התאוות שלו, רק על התאווה הזאת הוא לא התגבר. על התאווה לקבל ביזיונות הוא לא התגבר, הוא לא מצליח לצאת מזה. הוא כל פעם מחפש מחדש עוד, עוד ביזיונות. ואם לא יהיה מישהו שיתנדב, אז הוא יהפוך משהו, הוא ישבור כמה כלים, רק שיבזו אותו. זה חייב להיות הדבר הזה. מדוע באמת הצדיקים, הם מחפשים את העניין הזה של הביזיונות, מכיוון שברגע שהם כבר מכירים את זה, הם כבר במקום כזה שהם רואים, אני מקבל ביזיון, אני כבר מתגשר עם, עם הנועם, עם התענוג האלוקי של נופת יטופנה ספסותייך, מיד כבר מתקשרים עם הנועם הזה. עכשיו, מרוב שהם רוצים את הנועם הזה, הם לא יכולים להשיג את זה בלי ביזיון. אז תמיד תחפשו איזה ביזיון. הם ממש מתפללים, הם מוכנים לשלם כסף למישהו שרק יבוא להיבזה אותם. רק אם יש דרך מקצועית לעשות את זה, למי שיכול להתמחות בזה, יש צדיקים ששלמו לו הרבה כסף. אפשר להתעשר בדור הזה מהדבר הזה. אז לכן יש הרבה מחלוקות וביזיונות עכשיו. הדור שלנו, זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שהנשמות שלנו מאוד אוהבות את זה, אז הוא מנדב אנשים שיתקלו אותנו בדבר הזה. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה מדברו. באמת, בגלל שזה כל כך, פועל, זה כל כך עוצמתי, לכן אנחנו רואים שאחד הדברים הכי קשים בחיים לאדם להתמודד, זה עם הנקודה של הביזיונות. זה כל הנפש, כל הגבורות, כל השיגים שבתוכנו, כולם מתעוררים בעוצמות נוראיות. אבל על כל פנים, נדע שזה הדרך, נדע שזה הדרך, ומדי פעם בפעם אפשר לתפוס איזה ביזיון כמו איזה עוגת קצפת. בשמחה כזאת לעשות, הרב אמר תמיד, שאם יש מישהו שמוכן לבזות אותך, או אולי הוא מתנדב, תראה איך לשלם לו. כי זה עושה לך טבע כזאת, צריך לשלם. הפעם הרב אמר, וכמה חודשים הוא אמר, שראוי לאדם לקחת משכנתה לשלם לאלה שמבזים אותו. אז זה כשהצדיקים משיגים את התענוג שבזה, זה כבר במקום מאוד מאוד גבוה, זה מקום מאוד מאוד גבוה הבחינה הזאת, וזה שובר הרבה את המדם ונותן לאדם להגיע לשכל הנקנה, אז לשכל בפועל. אז השכל בכוח זה מה שאדם יכול להשיג במדרגה הזאת, והשכל בפועל זה מה שאדם השיג במדרגה הזאת. זה הבחינה, שאדם הוציא את זה מן הכוח אל הפועל, פירוש הדבר שהוא גילה השגות, הבנות, דברים חדשים, ורבנו אומר, וזה התענוג, זה תענוג מאוד גדול להוציא את השכל מן הכוח אל הפועל, זה לגלות את החוכמה. הבחינה של התענוג היא למעשה בשתי נקודות. אחד זה מה שאמרנו,
עצם הגילוי זה שמחה מאוד גדולה בנפש. עצם האדם, שאדם לומד דברים חדשים, יש לו שמחה גדולה מאוד בנפש. אבל באמת יש בזה עוד יסוד אחד של תענוג ושמחה מאוד גדולה, שלפני שאדם משיג שכל חדש, אז האדם בצמצום, בצער, בעצבות, לפעמים בחרדות, בגלל מציאות מסוימת. המציאות מציירת אותו, מעציבה אותו, מכעיסה אותו. הרבה פעמים קורה שאדם משיג שכל חדש, פתאום האדם מסתכל על כל המציאות שכל כך מציירת אותו, הוא מסתכל בעין חדשה לגמרי על המציאות הזאת, ואז זה עוד המתקה גדולה מאוד של הדינים, כי הוא מבין, לפני שהוא השיג את השכל של הדבר הזה, אז הוא חשב, היה בצער גדול מאוד, למה יש לי מציאות כזאת? אחרי שהוא השיג את השכל החדש, הרבה פעמים הוא מבין, המציאות הזאת היא הכי טובה בשבילי. על מה הצטערתי? על הטובות שלי הצטערתי. זה, בהבנה החדשה, זה יתברר לאדם. לדוגמה, יש הרבה פעמים דברים שאנחנו עוברים קשיים. כל אחד יש לו את המקומות שלו, את הקשיים שלו, מצבים שמצערים אותו, מעציבים אותו, וזה הכי טבעי בעולם. זה הכי טבעי בעולם שיש כאלה, זה מציאות העולם. זה לא שזה טבעי, זה מציאות העולם. לכל אחד יש דברים שמצערים אותו. באמת, מה שאנחנו בצער, כי חסר לנו ההסתכלות האמיתית על הדבר הזה. אילו היה לנו את ההסתכלות האמיתית על הדבר הזה, היינו רק רוקדים מרוב שמחה, לא היינו בכלל בצער. למה? כי באמת בהסתכלות החדשה היינו מבינים שבעצם זה טובתנו הנצחית. היום יש כזה דבר שאנשים שעוברים כל מיני תסכולים, וזה מאוד מצוי בדור שלנו. אני לא יודע אם זה להגיד נכון, מאוד מצוי. אני לא יודע אם יש מציאות שלא כזאת. כל אחד יש לו איזה תסכול כלפי העבר שלו, לפעמים זה כלפי ההורים, החברה, כל אחד יש לו איזה מטענים מהעבר שלו. היום כל הטיפולים הרגשיים מאוד מנסים לסייע לאדם בנקודה הזאת, איך להתמודד עם כל מיני תסכולים שיש לאדם. זה בסדר, זה נכון, צריך לעשות את זה. אבל באמת, אם זוכים שיתגלה שכל חדש, אז פתאום האדם יכול לראות, רגע, על מה בכלל הצטערתי? על הטובה הנצחית שלי הצטערתי. הקדוש ברוך הוא עושה איתי את החסד הכי גדול שיכול להיות בעולם בצער הזה שעברתי. למה? כי אם לא הייתי עובר את הצער הזה, מה שהרבה פעמים זה קורה, אני באמת, אם לא היה עכשיו איזה צמצום, מישהו צייר אותי, אני לא יודע בכלל איפה הייתי עכשיו, או שאני כן יודע איפה הייתי. הייתי יכול להיות בזה, בדרום אמריקה, לנהל את הרשת סמים מדרום אמריקה עד לזה, עד לנפל. ויש לי את המוחין האלה, אדם אומר, יש לי את המוחין האלה. זה אבל מה? רימו אותי וציירו אותי ופגעו בי וכן הלאה. אז לא נתנו לי להגיע להישגים הנפלאים האלה. אז לפעמים האדם, בצער הזה שלא נתנו לו להגיע להישגים הנפלאים האלה, הוא באמת... יבוא זמן שהאדם לא יפסיק להגיד תודה שלא נתנו לו להגיע להישגים האלה. אילו אפילו מלא שירה קיים, ושוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות, ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה, על מה? על כל הצמצומים שהעביר אותנו בעולם הזה. כי אחרת שום דבר לא היה קורה מאיתנו. אבל השם ירחם, איזה דמיון, איזה מידע מהיינו הולכים. אז זה עוד בחינה שהשכל החדש, השכל שאדם בפועל מוציא שכל חדש, פתאום זה מראה, מגלה לאדם, תראה, כל מה שאני עברתי זה הכל לטובה. זה לא התנהג אליי בסדר, זה ביזה אותי. זה היה ממש סיפור שהיה לאחרונה, לפני 7-8 חודשים, ידי טוב שלי. היה לו עבודה מאוד מאוד טובה. היה מישהו שם בצורה ממש מאוד מאוד לא מובנת, מאוד קיצונית, התאכזר עליו, פגע בו, פיטר אותו מן העבודה, בצורה מאוד קיצונית, זה היה ממש קיצוני, כל המהלך הזה זה היה מאוד קיצוני. לא מובן, לא מובן. בסדר, אז, אבל ברוך השם, אדם שהולך בדרך של אמונה, בדרך של רבנו, הלך הרבה לשדה, צעק לשן, לקחו לו פרנסה של משפחה. עברו כמה חודשים, פתאום התברר שאחת המערכות הכי מושחתות, שיש בעולם אולי, היה שם בתוך המציאות הזאת. הוא לא ידע, הוא לא ידע את זה. פשוט הצילו אותו, משמיים הצילו. הצילו אותו בזה שהוא עזב את העבודה, העיף אותו מהעבודה הזאת בצער כזה, כזה גדול. זה רק מקרה אחד שאנחנו רואים את זה אחרי כמה חודשים. אבל באמת, לעתיד לבוא אנחנו נראה איך הכל זה רק לטובתנו הנצחית. וזה מה שיוסף אומר לאחים שלו, יוסף אומר לאחים שלו, אתם חשבתם עליי לרעה והאלוקים חשבה לטובה. באמת, רבות מחשבות בלב איש. אתם יש לכם את העולם הפנימי שלכם, את עולם המחשבה שלכם.
אבל תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא, הכל הכל עשה רק לטובתי, לטובתכם, לטובת עם ישראל, לטובת כל הדורות, כל הסיפור הזה זה היה רק לטובה נצחית. אני שואל, אחד המפרשים, זה כן, ספר שנקרא אור גנוז, הרב מוסקוביץ' היה הרבה מדעת, שהוא היה אדם מאוד גדול. אז הוא שואל בספר שלו, הוא אומר, יוסף הרי כולו רחמנות, אהבה לאחים. באמת שהוא אמר להם, אתם חשבתם לטובה, באמת יש פה איזה תוכחה, הוא דוקר אותם. הוא אומר להם, אתם, המחשבות שלכם זה. לא, זה הייתה לרעה, הוא שואל למה הוא אמר להם את זה. זה אומר דבר מאוד יפה. הוא אומר יסוד מאוד גדול, הוא אומר באמת, האדם לא פועל שום דבר, אין לאדם בחירה בכלל בעולם העשייה. עולם העשייה מונהג במלכות השם לגמרי. כל מה שקורה פה, זה כבר בששת ימי בראשית נכתב מה היה, מה הווה ומה יהיה. אז אם כך, אם הכל כבר כתוב מראש, איפה הבחירה של האדם? אז על מה שכר ועונש? אומר הרבי מדאץ', הרב מוסקוביץ, הספר אור גנוז, הוא אומר, דבר מאוד יפה, הוא אומר, זה מה שיוסף גילה להם, הוא אומר להם, תדעו לכם, עצם העובדה שאני נמכרתי למצרים, זה לא אתם, זה כבר, זה גזרה מלפני בריאת העולם, כבר נגזר הגזרה הזאת. והכל זה לטובה גם. האלוקים חשבה לטובה, מה שהקדוש ברוך הוא חושב, נעשה, והכל לטובה. אבל איפה הבחירה של האדם, זה מה שיוסף מגלה להם, זה רק מה הכוונות של האדם. מה אתה חושב בשעה שאתה עושה את הדבר? זאת אומרת, לעשות אתה חייב לעשות. יש דברים שמוכתבים, שחייבים לעשות אותם. רק, איך אתה, מה אתה מתכוון בשעה שאתה עושה? לכן, יוסף אומר להם, תבינו שטעיתם, פגמתם במחשבה עליי. לא פגמתם במחירה, פגמתם במחשבה. אז אומר, הספר אורגנוז אומר, שיוסף לימד אותם יסודות בתשובה. תעשו תשובה על המחשבה שלכם. לא על המחירה שלי, לא על הצער שלי. זה שאני נמכרתי, זה שאני הצטערתי, זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא. זה חשבון של הקדוש ברוך הוא איתי. זה לא קשור אליכם. אתם צריכים לעשות תשובה על מה שחשבתם עליי לא לטובה. שחשבתם, לא לימדתם עליי זכות, הייתם אכזרים כלפיי, כעסתם עליי. על זה תעשו תשובה. אבל עצם המחירה זה מעט השם. אז זה, האדם בשכל, להפוך את השכל בכוח, לשכל בפועל, זה כל פעם להשיג ולהבין שאיך, מה שקורה איתנו זה הכל לטובתנו. וזה מה שרבנו אומר בתורה ד' הלשון של רבנו שם בתורה ד' זה, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. שימו לב, מה שרבנו אומר, כשאדם יודע, זה מדבר על השכל, על הידיעה השכלית, על השכל. אומר, מה זה השלמות של השכל? זה המדרגות של השכל בכוח, בפועל, ואני אקנה, מה זה השלמות של זה? כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו. וסימן לדבר, איך אדם יכול לדעת? סימן לדבר, כמה הוא אוחז בדבר הזה? כמה שאדם בשמחה. השמחה הפנימית בלב האדם זה ראיה. ועדות כמה האדם באמת קנה את הבחינה הזאת. כי כל עצבות וצער עדיין נובעים מזה שאנחנו לא יודעים שכל מאורותינו הם לטובתנו. כשהאדם לא יודע שהכל לטובה, אז האדם בצער, אדם בעצבות. אבל ככל שאדם קונה יותר שכל, משכל בכוח לשכל בפועל, לשכל הנקנה, אז יותר ויותר יש את הבחינה הזאת שהאדם יודע שכל מאורותיו למטובתו, זה הכל רק לטובתנו. אז הבן אומר, וזאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מה הכוונה? למה רבנו אמר מעין עולם הבא? בכיוון שבעולם הבא אנחנו נשיג את זה בשלמות. לכן, זה אחד השיעורים הראשונים שאדם מגיע לגן עדן, מלמדים אותו, אומרים לו, עכשיו אתה לומד לעשות תשובה. על מה לעשות תשובה? הגעתי לגן עדן, זאת אומרת שאני בסדר. על זה שהצטערת. על זה שהיית עצוב בעולם הזה, השיעור הראשון, זה שיחת מוסר ראשונה שמקבלים בכניסה לגן עדן. למה? על זה שהיית עצוב ובצער בעולם הזה, אתה חייב לעשות על זה תשובה. אתה לא יכול להיכנס הלאה בגן עדן, בלי זה. אז זה הבחינה של לקנות, להפוך את השכל בכוח לשכל בפועל, זה לקנות את הדבר הזה. נגיד באופן כללי, ובעזרת השם, רוצים כמה דקות להקדיש לזה, לעניין של רבי נתן, וזה גם מאוד קשור לדברים שאנחנו אומרים, אז השכל הנקנה זה עוד מדרגה בכל המהלך הזה. וצריך להבין מה זה המדרגה הזאת. זה בעזרת השם, בלי נדר, שבוע הבא, אנחנו נדבר על הנקודה הזאת. אבל זה עוד מהלך שלם של עבודה.
להפוך מהשכל בפועל לשכל הנקנה. זה עוד שלב שלם, המהלך הזה, מהבחינה הזאת. למעשה, מה שאנחנו רוצים לדבר קצת על רבי נתן, זה קשור לכל מה שדיברנו, אבל יש הרבה שנים, הרבה פעמים שקראתי על החיים של רבי נתן, על כל מה שעבר עליו, הייתה לי איזו קושייה. הייתה לי קושייה על, על רבי נתן בעצם. לא קושייה עליו, קושייה על משהו במציאות שלו. רבי נתן גדל, מגיל צעיר הוא היה, המשפחה שלו הייתה משפחה מאוד חשובה בני מירוב. חשובה גם מצד, הם היו בעלי ממון, אבל גם מבחינת תורה. היו שם תמיד תלמידי חכמים וצדיקים במשפחה, במשפחה של רבי נתן. ורבי נתן בעצמו, הוא היה עילוי מאוד גדול, מאז שהוא היה ילד. עד כדי כך שהוא היה גר בעיר שנקראת נימירוב, אז עד כדי כך שהוא נדבק בו הכינוי העילוי מנימירוב. הוא היה גאון עצום רבי נתן, בכל הפרדס של התורה. רואים את זה גם שהוא התחתן, כמדומני הוא היה בן 14, 14 וחצי, שזה ככה הם התחתנו צעירים, אז לקח אותו לחתן, אחד מגדולי הדור, קראו לו רבי דוד צבי אוירבך. הוא היה אחד מהרבנים הכי גדולים, התלמידי חכמים הכי גדולים באותו הדור, ואז היו הרבה תלמידי חכמים גדולים. ורבי דוד צבי לקח את רבי נתן לחתן במטרה שהוא בעצם יהיה ממשיך דרכו. הוא ראה בו, בגיל 14 הוא כבר ראה שרבי נתן מיועד להיות אחד מגדולי הדור בתורה. כל כך בעל כישרון גדול היה רבי נתן. וכשהוא התחתן, אז רבי נתן כותב בספר חיי מוהרנת, שהם היו יושבים ומשתעשים מאוד מאוד ביחד בדברי תורה. היה שם עמקות, היה שם בפשט, רמש, דרש. אמנם, אז הוא התחיל לגעת בעניין הסוד, אבל היה מאוד מעיין, חי, כמו דג במים בתוך התורה, רבי נתן. מצד הפרנסה, הם היו עמידים, לא היה חסר לו שום דבר, הוא לא צריך לדאוג לשום דבר של הפרנסה, רבי נתן. הכל, אז באותה תקופה, הכל היה להם. זה בית, אוכל, הכל, מזונות, רק שבת תתענג בתורה, ויש לך את כל הכלים, יש לך את המציאות. אין לך צמצום, אתה רק שבת ללמד תורה. ועם כל זה, רואים דבר מעניין, שהיה לו הרגשה פנימית מאוד מאוד חזקה של חסרון. הוא כל הזמן הרגיש שחסר לו. וחסר לו, והמקום הזה שהיה חסר לו, הביא אותו למקום של הרגשה של שפלות עצומה. שפלות עצומה, עד כדי כך, כשהוא התקרב לרבנו, רבי נתן היה בערך בין 22, 23, כשהוא התקרב לרבנו, מכיוון שהוא היה דמות חשובה, הוא היה אדם, תלמיד חכם חשוב, אז דיברו בחסידות ברסלב, דיברו שהגיע מישהו חשוב התקרב לרבנו מישהו חשוב. אז אחד מתלמידי רבנו, רבי יודל, היה מבוגר. אז הוא שאל את רבנו, מי זה רבי נתן? הוא עוד לא פגש אותו, הוא רק שמע עליו, עוד לא פגש אותו. הוא שאל אותו, מי זה רבי נתן? אז רבנו אמר לרבי יודל, הוא אמר, אתה תראה ברחוב אברך שהולך עם בגדי משי, בגדים יפים, ומרגיש שהוא חתיכת בוץ, אז תדע שזה רבי נתן. רבנו אמר, זה נתן לשלי. זה אדם שמרגיש את עצמו חתיכת בוץ. אחר כך רבי יהודה למה, בפעם הראשונה שהוא ראה את רבי נתן, מיד הוא זיהה שזהו. הוא אומר, היה מצד אחד, גדול כל כך בתורה, אילו מיני מרוב, כולם מכבדים אותו. הוא היה בבית דין של הרב לוי יצחק מברדיצ'ב, לפני שהוא הגיע לרבנו. הוא כבר היה רב ודיין, רבי נתן, לפני שהוא הגיע לרבנו. דרך אגב, הספר קדושת הלוי, ספר מאוד ידוע של רב לוי יצחק מברדיצ'ב, חלק מהתורות שמה רבי נתן כתב את זה. הוא היה תלמיד מאוד קרוב לרב לוי יצחק מברדיצ'ב. היה חשוב, הוא היה אדם חשוב. ועם כל זה הרגישו חתיכת בוץ. פה זה שאלה. זה השאלה בעצם שתמיד הייתי שואל את הנקודה הזאת. איך רבי נתן, יש לך תורה, יש לך קדושה, יש לך מעמד, לא חסר לך שום דבר בממון, כולם מכבדים אותך, איך אתה מרגיש שאתה חתיכת בוץ? מאיפה הגיע לך הנקודה הזאת? מלא, אנחנו בדור שלנו, כל אחד, אם רגע אחד שוכחים שאנחנו חתיכת בוץ, יש מישהו שמתלדב לזרוק לנו את זה עלינו, כל שנייה מזכיר לנו שאנחנו חתיכת בוץ. זה חסד איתנו. אבל רבי נתן, שלא היה לו את כל זה,
וגם גם שהוא התחיל לעבור מחלוקות וביזיונות, זה רק היה אחר כך. לפני שהוא התקרב לרבנו, לא היה לו את זה, נהפוך הוא. זה היה... זה, חמו, רב דוד צבי, אוירבך אמר לאשתו של רבי נתן, אל תפריע לו ללמוד תורה. את כל התכלית שלך זה רק לשרת אותו, שהוא יישב וילמד תורה. היא לא הפריעה לו, כלום. הכל היא הייתה עושה לבד, הייתה אשת חיל. אז מאיפה רבי נתן מגיע למצב שהוא מרגיש חתיכת בוץ? שהוא מרגיש כזה שפלות, ורבי נתן היה בצער כזה גדול. אחד הסיפורים, סיפור ידוע, אבל נזכיר אותו, היה אחד הסיפורים שלפני שהוא הגיע לרבנו, אז הוא התחיל להסתובב אצל החסידים. הוא חיפש כל כך, מהשפלות שלו, הוא כך חיפש, אז הוא הלך לחסידים. ויום אחד הם היו, כמדומני שזה היה בברדיצ'ה בסיפור, הם ישבו שם בבית כנסת מוצאי שבת, מלווה מלכה, ונגמר זה. הלחמניות, הלחם נגמר. אז שאלו, מי הולך להביא זה? לחם מהמאפייה, הייתה פתוחה. אז רבי נתן אמר, אני הולך להביא. אז הוא הלך, ובדרך הוא התמרמר. היה לו התמרמרות מאוד מאוד גדולה. מההתמרמרות שלו, הוא נכנס לבית כנסת, היה שם איזה בית כנסת פתוח, הוא נכנס, עלה לעזרת נשים, והתחיל לבכות, לבכות מרוב הצער שעובר עליו, מרוב השפלות שעובר עליו, בכה, ומרוב הבכיות הוא נרדם. תוך כדי הבכיות הוא נרדם. ואז הוא חלם חלום נורא מאוד, רבי נתן. הוא חלם שהוא רואה סולם, והוא מאוד רוצה ומשתוקק לטפס על הסולם, והוא עולה שני שלבים ונופל. עולה כמה שלבים ונופל. כמה שהוא מנסה, ואז הוא כבר שוכב על הרצפה מיואש בחלום. איך אני אטפס על הסולם? אני לא יכול. ואז הוא אומר, אני רואה אברך צעיר, עומד בראש הסולם, ואומר לי, אל תתייאש. תקום על הרגליים ותמשיך. ואז הוא שיט לי יד ועזר לי לעלות. ורבי נתן לא ראה את רבנו. אז זה לא כמו שהיום יש, שולחים ישר וואטסאפ עם התמונות של כולה בכל העולם. אז לא היה כזה דבר. אחר כך רבי נתן כותב, בימי מעונת, הוא אומר, ברגע שהוא הגיע לרבנו, הוא ראה שזה היה אברך בחלום. זה רבנו שאמר לו, אל תתייאש, תמשיך, תעלה. אז היה לו צער גדול מאוד, היה לו שפלות גדולה מאוד. לכאורה, צריך להבין, איך רבי נתן קיבל את כל המציאות הזאת, הפנימית שלו. שהוא מרגיש שהוא חתיכת בוץ והוא שפל והוא כזה שבור מה גרם לרבי נתן להרגיש את זה? הרי צריך להיות סיבות, מאיפה הוא קיבל את זה? פה יש פה נקודה מאוד עמוקה ונפלאה מאוד בכל העניין של רבי נתן ובכלל כל העניין של רבנו בנקודה הזאת. רבי נתן, שהגיע לרבנו, רבנו אמר לרבי נתן, אתה נשמה חדשה. נשמה חדשה, סודות. אבל זו בחינה מאוד נקייה, מאוד מאוד מזוככת, היה לרבי נתן היה מאוד מזוכח ונקי. רבי נתן, הכל היה לו, אבל מה היה חסר לו? דבר אחד. כל התורה שהוא למד, כל המצוות שהוא עשה, לא העירו לו בלב. הוא לא הרגיש את אור השכינה, את אור השם, בתוך הלב. וכל הצער שהיה לרבי נתן, זה היה מהנקודה הזאת. בגלל שרבי נתן היה כל כך נשמה נקייה, הוא לא הסתפק בשום דבר, שום פיתוי לא פיתה אותו. בעולם יש פיתויים לא לחפש את הנקודה הזאת, להאיר את התורה, את המצוות, את הקדושה בתוך הלב. כשיש כזה דבר, מדרגה, עבודה שנקראת להאיר את השכינה בתוך הלב. מה זה להאיר את השכינה בלב? להרגיש אהבה, יראה, דבקות בקדוש ברוך הוא, זה נקרא הארת השכינה בלב. יכול להיות מציאות שאדם ידע את כל התורה כולה, ישר והפוך. ויכול להיות גאון אדיר, אבל אין לו ניצוץ אחד בלב. יכול להיות כזה דבר, כי זה שתי מדרגות של עבודה, זה בעצם המעבר מהשכל בפועל לשכל הנקנה, לבחינה הזאת. ורבי נתן, הוא לא, מה שכיבדו אותו, וגם מה שהתורה הנגה אותו, נתן לו תענוג, זה עדיין, הוא הרגיש כל הזמן חסר לי החיבור הפנימי, החיבור בלב, האהבה והיראה והדבקות, חסר לי בלב. וכל מה שהוא עשה, וכל מה שהוא השתדל, הוא לא מצא בשום מקום דרך, אף אחד לא נתן לו את זה. והוא הלך לצדיקים מאוד גדולים, ואף אחד לא יכל לתת לו את הדרך הזאת. בדרך כלל, שאדם מגיע למצב הזה, אז העולם הזה, היצרה יודע לפתות את האדם. אז בוא תתענג בזה שאתה רב חשוב. אז הוא מקבל תענוג. באמת, יש זה בחינה שרבנו אומר דבר נורא. הוא אומר שזה בחינת היצרה של זקני הדור. יש בתורה ד' חלק שני, ממש שזה דבר, רבנו מדבר על זה מאוד בחריפות. כי רבנו, כל העניין של רבנו זה היה לעולם לא לוותר על עוד השגה של אהבה ויראה ודבקות שבלב.
זה גם אם אתה אדם גדול, תתחיל את הכל מההתחלה. חפש את הנקודה החדשה של אהבה ויראה ודבקות שבלב. זה אחד הבחינות של רבנו, שלכן רבנו אמר, תמיד צריך להתחיל מההתחלה. להתחיל שוב פעם את העבודה, זה על הנקודה הזאת. רבי נתן חיפש, לא מצא את זה אצל אף אחד, והלך לצדיקים, והיה עם תלמידי חכמים, והוא עצמו חשוב מאוד, ומכבדים אותו מאוד. נותנים לו את כל הכבוד שבעולם. התורה מתגלה לו, זה יש לו שכל בפועל גדול מאוד. ועם כל זה, מה הוא מרגיש? זה לא מאיר לי ללב. אנחנו שבוע הבא נראה שזה השכל הנקנה, שזה מאיר בתוך הלב. אז רבי נתן הרגיש מזה שהיה לו כזה חסרון עצום בנקודה הזאת, מזה רבי נתן הרגיש שהוא חתיכת בוץ. הוא אמר, אני באמת לא עושה עוד שום דבר בקדושה, כי אם אני לא קונה אהבה, עירה, דבקות, אני לא מרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא, אז, לא, אז מי אני בכלל? אז הנקיות שלו הייתה כזאת שלא נתנה ליצר הרע לפתות אותו, מה, אבל אתה רב חשוב, אתה תלמיד חכם, תתענג על התורה. הוא אומר, אני מתענג על התורה, אבל זה לא זה, זה עדיין לא זה. אני מחפש את השלמות הזאת שיהיה לי בלב. ומשמיים רואים, סובבו אותו. נתנו לו את המדרגות של התורה, להיות דיין, להיות תלמיד חכם, להיות קרוב לצדיקים הכי גדולים שבדור, ואף אחד לא יכל להעיר לרבי נתן את הנקודה הזאת, איך לקחת את הכל ללב. כשרבי נתן הגיע לרבנו, אז הוא מיד, בפגישה הראשונה פתאום הוא הרגיש, ורבנו הרי ידע שרבי נתן הולך להגיע אליו, כמו שאומר הביאור הליקוטים בספר כוכבי אור, הפגישה של רבנו ורבי נתן, אומר, כתוב בספר כוכבי אור, מששת ימי בראשית מחכים לפגישה הזאת. זה כל תיקון העולמות, כל הגאולה, הכל תלויה בפגישה הזאת. כי רבנו הוריד את אור הגאולה משמיים, אבל משמיים יכול להוריד את זה עד מקום מסוים. היה חייב את רבי נתן שיוריד את זה אלינו. בלי רבי נתן זה לא יכל לרדת אלינו. אומר הביאור הליקוטים בלשון הזאת, אומר, וזה הרב והתלמיד שמחכים להם מששת ימי בראשית. רבנו ורבי נתן, זה כל תיקון העולמות, זה הפגישה הזאת. לכן, כשרבי נתן הגיע לרבנו, אז כתוב, רבי נתן כתב, זה היה בברסלב. מי שזוכר את נער הבוג בברסלב, מתחת לציון של רבי נתן, אז רבנו חיכה לו, אז הוא לקח אותו, יצא איתו ישר לשדה, ישר להכיר לו את השדות. רבי נתן, כל העניין שלך זה השדות. אתה רוצה, לך, תתחיל, אז הוא התחיל ללמד אותו, בדרך של ההתבודדות. אז באחד השלמים רבנו שם את היד שלו על הכתף של רבי נתן, וככה בחיזוק, בעידוד, ואמר לו, רק התבודדות, רק הרבה הרבה דיבורים עם השם. תלך ליערות, תלך לשדות, ככה אתה תקנה. רבי נתן, זה מצד הנקיות העצומה של נשמתו של רבי נתן, הוא מיד העיר לו הנקודה הזאת בלב, מיד הוא הרגיש, פה מצאתי את מה שחיפשתי כל כך הרבה. פה אני מוצא את הנקודת החסרון שלי. ורבי נתן מהחוכמה שלו הוא הבין, 23, 24 שנים סובבו אותו בעולם הזה, הוא הסתובב, הוא חיפש, הוא היה כל הזמן מחפש והלך והרגיש חסרונות עצומים עד כדי צער נפשי עמוק מאוד, ברגע שהוא הגיע לרבנו מיד גילו לו, זה השער, זה הצדיק שיגלה לך את הכל, ואומר רבנו אריה הקדוש בעץ חיים, שער מ"ב, שהצדיק נקרא ממוצע, ממוצע בין הבורא לנברא, זה מה זה ממוצע? הוא מאיר את האור של השכינה לתוך הנשמה שלנו. רבי נתן, מצד הנקיות העצומה שלו, שהוא הרגיש את זה, הוא אומר, אני יודע כמה שנים, אני יודע כמה צער עברתי, כמה כיסופים וגעגועים היה לי להגיע למקום הזה. והוא אומר, אני רואה, הנה, זה הצדיק שמאיר בי את הנקודה הזאת. בפעם השנייה שרבי נתן היה אצל רבנו כבר, הוא כבר לא יכל להחזיק את עצמו. רבי נתן, זה היה בשבת, אצל רבנו בשבת, באותו שבת הזאת הוא אמר לרבנו, מה שאומרים שהמשיח איתנו, זה הולך עליך. בפעם השנה כבר רבי נתן אמר את זה לרבנו, הוא הסיק שזה הנשמה של המשיח. הוא אמר, זה לא יכול להיות, אף אחד לא יכול לפעול איתי כאלה פעולות, אם זה לא הנשמה של המשיח. ואז באותו ליל שבת, רבי נתן יצא אחרי סעודת שבת, הוא התארח אצל רבנו בסעודת שבת, הוא יצא, ואז הוא עבר את נער הבוג, היה שם מעבר, היה אפשר לעבור, הלך, והוא לא יכול לישון רבי נתן. רבי נתן אחר כך כתב, הוא אומר, אני לא הבנתי איך אפשר ללכת לישון אחרי להיות בסעודה עם רבנו. מי יכול ללכת לישון? זה זריקה של, הזריקת מרץ הכי גדולה בעולם. אז רבי נתן הלך אז עבר את נער הבוג, וצעק כל הלילה, בברסלב בוער אש, תעביר אותה בליבי.
זה הניגון הזה, זה היה מאותו לילה, זה רבי נתן צעק את הצעקה הזאת. ובגלל שרבי נתן השיג והבין דבר נורא מאוד, הוא הבין, הלכתי וחיפשתי, הייתי אצל צדיקים אמיתיים, הייתי אצל גדולי הדור, אני בעצמי עמלתי בכל כוחותיי, והתפללתי על זה, וביקשתי את זה, ולא יכולתי להתחבר. לא יכלתי למצוא את הפתח, את השער, זה השער לשם צדיקים יבואו בו. לא יכולתי למשום, לא יכולתי למצוא את הדרך, איך להעיר לי בלב. כשהוא הגיע לרבנו, ומשמיים נתנו לו להסתובב, למה נתנו לו להסתובב? שכשהוא יגיע לרבנו יבין שאין דרך אחרת. וזה יצר את הקשר הנצחי בין נשמת רבי נתן לרבנו. לכן הרבי נתן היה יותר מבוטל מכל התלמידים, והיו לו לרבנו היה תלמידים גדולים מאוד, היו צדיקים מאוד גדולים. אבל אף אחד לא השיג את הביטול לרבנו כמו שהשיג רבי נתן. למה? כי רבי נתן השיג את הנקודה הזאת שהוא ראה. זה השער לשם, אין לי שער אחר. אני יודע כמה צער עברתי. אני יודע שזה צער של הנשמה שלי בעולם הזה, בעולם הבא, לנצח נצחים, אם אני לא אקבל את הנקודה הזאת. אם לא יאיר בי השכינה, אני יודע שזה חסרון לנצח נצחים, אני לא יכול לחיות בלי זה, אני לא יכול להתקיים, וזה צייר אותו מאוד. וברגע שהוא הגיע לרבנו והרגיש, מיד הוא הרגיש שרבנו, זה הצינור, זה הדרך, זה הגילוי שכינה כלפיו, מיד הוא התחבר עם רבנו, בחיבור כזה שלא היה מעולם, לא היה שום תלמיד לא יכל להשיג את החיבור של רבי נתן לרבנו. מצד זה שהוא השיג את הנקודה הזאת אצל רבנו. לכן כל השפלות של רבי נתן זה היה, שרבי נתן אמר, אני יודע את כל השס, אני יודע את כל השולחן ערוך, אני פוסק גדול, אני יודע את הכל, אבל כל זה, מה אני אעשה אם זה לא מאיר לי בלב, אם אני לא מרגיש אהבה, עירת השם, אז מה זה כל זה שווה לי, כל הדבר הזה. ופה נגיד את הנקודה, והיצר רע כל הזמן מפתה אותנו בעולם הזה, עזוב את הנקודה הזאת. מה, חסר לך תענוגים? בעולם הבא יהיה לך דבקות, בעולם הבא תכיר את השכינה. בעולם הזה אין כזה דבר להכיר את השכינה. מה זה? מי סיפר לך את זה? מה, ברסלב דיברו איתך? אתה לא יודע שהם מדומיינים? ברסלב זה דמיונות. הם לא יודעים בכלל מה הם מדברים, הדבר הזה. מה זאת אומרת? אתה תלמיד חכם, אתה נהנה מהתורה, וקוראים לך כבוד הרב, מה זה לא תענוגי העולם הזה? זה התכלית של העולם הזה. וזה פיתויים גדולים, צריך לדעת. ורבנו אומר, זה כל דרגה ודרגה יש את הפיתוי הזה. זה השני למלכות, שמחפש את הבת מלך העבודה, זה הנקודה של הניצוץ אהבת השם והיראה של הקדוש ברוך הוא בלב שלנו. זה השלמות של הבת מלך, להשיג את הבת מלך העבודה. רבנו אומר שאנשים גדולים מאוד אמרו לו, אין כזה דבר. זה רק צדיק האמת יודע את הנקודה הזאת. זה מה שרבי נתן הבין. שהוא אמר, כל כך חיפשתי ולא מצאתי את זה בשום מקום. חיפשתי, ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתיו. לא מצא... אבל אצל צדיק האמת יש את הבחינה הזאת. שם הם מקבלים את הנקודה הזאת, וזה הסוד של הבת מלך העבודה. לכן, רבנו, זה הנשמה שיכולה להעיר לכל הנשמות עד סוף כל הדורות על הכי רחוק. יש נשמות בעקביים, ראיתי בספר כשכתוב יש נשמות מתחת לעקביים. זה, יש כמה ניצוצות ירדו מתחת לעקביים. ברגע שהאור של רבנו יאיר להם, תבוא מיד הגאולה. כי הם עושים את הייחוד הכי גבוה. אז זה גם קשור למה שאמרנו קודם בשם האדמו"ר האמצעי, זה שהירידה צריכה להיות כדי שנחפש את הצדיק, שיכול לתת לנו את החסרונות האלה. לפעמים מביאים אותנו למצבים של צער וריחוק וחסרון כדי שנדע לחפש את הצדיק. מה זאת אומרת? אם אדם לא ירגיש את החסרון, אז הוא יגיד, יבוא אליו איזה חסיד ברסלב לאדם שלא מרגיש את החסרון, ידבר איתו על רבנו. הוא יגיד, תשמע, אני לא חולק על רבנו, רבי נחמן ברסלב היה צדיק גדול מאוד. יכול להיות שאולי יהיה לו זכות ללמוד איתי חברותא בגן עדן. אדם יכול להרגיש ככה. הוא למד ארבע מסכתות, רש"י ותוספות, הוא יכול לחשוב שרבנו, אני לא ראיתי שרבנו לא זה לא צדיק, אבל רבנו זה צדיק כזה, שבסדר, אולי נשב ביחד, נשמע שיעור, אולי נלמד אותו, אולי נחזק אותו, אולי גם הוא יכול להגיד לחידושים, אין בעיה, אבל אנחנו יכולים ללמוד ביחד בגן עדן. שמעתי מהרב ברלנד שאתה שמע לפני כמה שנים, הוא אמר, שלפעמים, ככה הוא אמר דיבור מאוד חריף, הוא אמר, לפעמים שולחים בן אדם לשאול תחתיות ומתחתיו,
שעשה, אפילו יהרוג בן אדם, רק בשביל שיבוא מהמקום הזה לחפש את הצדיק. רק בשביל זה. למה? כי אם הוא ימצא את הצדיק, זה תיקון כל כך גדול, זה תיקון כל כך גדול, שיכול לתקן את הכל, לתקן את הכל, אפילו, וואה, רב אמר, לפעמים שולחים בן אדם אפילו להיות רוצח, רק שמהמקום הזה יתעורר לחפש את הצדיק. זה מאוד חריף הדיבור הזה. אז נמתן קצת את הדיבור הזה של הרב, זה שיוריד אותנו להסתרה, יוריד אותנו לחסרונות עצומים ונוראים, רק בשביל הנקודה הזאת לחפש את הצדיק. המעלה של רבי נתן הייתה, שזה נקרא נשמה חדשה ונקייה, שהוא לא היה צריך בפועל לעבור את כל זה. הוא לא היה צריך לעבור, לרדת לשול תחתיות של הדור שלנו, כדי לגלות לחפש את רבנו. ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לו תורה, נתן לו קדושה, נתן לו את הכל, אבל לא נתן לו את אור השכינה, שיעיר בלב. אז מכאן הוא יתעורר לחפש את זה.